אוקיי, חבר'ה, סרטון חדש, יום חדש, יאללה. אוקיי, הנה סכין. ואגב, פרק 2, אז תירשמו אוקיי. רציתי להגיד תירשמו לערוץ. אז חבר'ה, תירשמו לערוץ, זה ממש יעזור לי. ותהיו חלק מהקהילה המטורפת. אומייגאד, לא. מה נראה? אני כזה גרוע, חבר'ה. אני טיפש בטירוף. אוקיי, חבר'ה, מה הוא עושה? בואו נראה. בואו נראה לי הוא יהיה OP. חבר'ה. אנחנו מחכים. אתה יכול לחתוך את זה? אני יודע שהוא לא שומע אותי. מה סמי? אני פה עם סמי. יואו, סמי. אוקיי, ניצחתי. זה לא צפוי. עכשיו תורי. פיקקס ממיינקראפט. מה? איך פותחים את זה? זה פה כזה? נראה לי עוד קצת כזה. ככה. אומייגאד, זה מטורף, חבר'ה. חתכתי את זה, נראה לי בדיוק בחצי, בפער, חבר'ה. איך רק 73? אחי! מה זה משחק הזה? אני ראיתי שחתכתי בדיוק לחצי. בואו נראה את הגאון, מה הוא יעשה. סמי, בואו נראה אותך, סמי. מחכים? קדימה. ונראה לי מאפן. חבר'ה, ניצחתי גם אותו, חבר'ה, אני אלוף במשחק הזה. מי שרוצה איתי 1v1, אז אני אראה לכם את השם שלי ברובלוקס אחרי המשחק הזה. מה קורה פה? אוקיי, בקיצור נרמז. אוקיי. בקיצור ניצחתי, חבר'ה, ועכשיו אני אראה לכם את השם שלי ברובלוקס. אוקיי, חבר'ה, כמו שאתם רואים, זה השם שלי ברובלוקס. כתוב פה גלוש, חבר'ה, אני לא יודע. פשוט עשיתי את זה ככה, וביי.